القصود שאנחנו משתמשים זה הקוסות בגודל 3. יש לנו גדלים אחרים. אז הוא בעצם קוס הכי גדולה. יש קוס בינונית איפשהו פה, לחפש אותה אחרת. יש קוס ממש ממש קטנה. אז זה נקרא מספר 3. למה אנחנו משתמשים בה? כי הקוס שיושבת הכי טוב בדיוק על הזיז של החוליות. אם באדם יותר גדול, אז אפשר להשתמש בקוס קצת יותר גדולה, לילדים משתמשים בקוס קצת יותר קטנה, אבל תכלס זו קוס הבינונית שמשתמשים. עכשיו, איפה שאפשר למקם את הקוסות, אפשר למקם או ממש על העמוד השדרה עצמו, על הזיזים, או אם אנחנו עובדים עם הקזנדן, אז אנחנו מחפשים פה את האזורים איפה שהכלי דם עוברים הכי קרוב לאור, ואז שם עושים דקירה ושם שמים קוס. עכשיו, איך אנחנו יודעים את המקומות האלו? איפה יש לנו לב בערך ממוקם פה? לב ממוקם בערך פה, ככה. באמצע קצת שמאלה. אז מלב יוצא כלי דם שהוא הולך לראש, כאילו יותר נכון להגיד זה וריד, אז וריד שיורד מהראש עובר פה ויורד ללב, וכאן מתחבר אליו וריד שעולה מהיד ומגיע ללב. אז נקודה הראשונה תהיה לנו איפשהו פה כואב, נכון? עכשיו, למה זה כואב? כי שם בסמוך נמצא גם העצב. אנחנו זוכרים שתמיד עצב נמצא בסמוך לכלי דם. למה? בשביל לדעת שיש בעיה עם חסימה. דם לא זורם, מקום מתחיל לחוב. פה לב, מפה יורד הווריד, מפה מגיע הווריד, אז המקום השני יהיה לנו בערך פה. שימו לב, זה לא סימטרי. המקום הראשון הוא קצת יותר קרוב, הוא פה, נכון? איפה היה? אינו. כן? כן. המקום הראשון הוא קצת יותר קרוב לעמוד השדרה, המקום השני הוא קצת יותר רחוק מעמוד השדרה. עכשיו, מה יש לנו פה? דווקא זה יותר קרוב? בטח. תראי. זה נראה יותר רחוק. ממה? לעמוד שדרה. זה נראה יותר רחוק מעמוד השדרה. איפה עמוד השדרה לדעתך? אז עוד פעם, מאוד פשוט למצוא. אנחנו מדמיינים בערך איפה לב, ואז מעבירים קו דמיוני, ואיפה שהקווים האלו נפגשים, שם המקום. מה שיש לנו שם, איפה האייפד שלי? מה שיש לנו שם... נראה לי את זה שם, תביאו קשאוויץ'קה את האייפד. לא, זה לא שלי. זה לא שלך. כן, זה כן שלי. מה שיש לנו שם... סורי, זה לא בפרזנטציה הזאת. שנייה.
פה רואים מצוין. מה שאני אמרתי. רואים? כן. אלו הנקודות. אז כשאנחנו עושים הכזה, אנחנו דוקרים פה. ופה. תשלחי לנו את זה. חשוב שנוכל להיזכר טוב. עכשיו בואו נראה מה קורה לנו עוברים על עמוד השדריים. אני עוברת ככה שמצלימה גם תוכל לראות. מרגישים שהכל כואב שם? יש אין משהו שלא כואב? פה כל פחות כואב, נכון? עכשיו שימו לב, האצבע הלכה ממש ככה. כל החוליות האלה עומדות לא במקום. זה גם כן, זה גם מורגש מאוד נוקשה, זה מורגש כמו פלטה כזאת. אתם רוצות לגעת? כן. תעבירי מצלמה לפה בבקשה. אני רוצה להיות על הפוזיציה. אני מכירה את החוליות האלה. מה? לא מכירה את החוליות שלך? לא. מה אתה קרא לה? אני מרגישה כאילו זה רדום, אין תחושה. אמא, מה אני עושה? מה זה? עמוס מאוד. זה בעצם תחושה כזאת של רדום? איפה זה הלך לך הצד הקרע? איזה חוליה הלך לך הצד? לא, הם כולם פשוט הולכו את הצד, תראו. אני מתחילה מפה, כן? זה אחד, נכון? כן, זה אחד, זה שתיים, אופ, זה שלוש, ארבע, חמש, שש בכלל שקועה. פה כבר פחות כואב, נכון? שבע. זה פשוט הולך ככה, שש נפלה, ושבע פה. עכשיו אנחנו מדברים, אמרת שמעות שאני שוברת את הקרע. אה לא, אני מקשיבה שאני עושה נוף, אני יודעת. כן, אוקיי. תשתיים, לא בצד? תשתיים. מי תשאלים שנתחיל להיות בצד? פשוט תשאלך בצד. זה הדוקטור? מרגישים שזה יד של גבר. אופה! סוף סוף מרגישים יד של גבר. לא, הוא בא ככה עם ביטחון, לא מאוסס. זה הקסם שיש לו בידיים. Thank you.
צריך להפעיל קצת יותר משקל כדי לחוש אותו. זה לא מהכלבים שלי בהחלט. כן, יש לך כלב משהו. אבל אין לי איפה להיכנס שם. אין לי איפה להיכנס יותר. טוב, אתה יכול לעשות לך בינתיים, עשה משהו. השקועה, אני מחפש אותה. זאת השש. זו, התגברת. לא, לא, יותר גבוה, שיש אותה יותר גבוה תהיה. נראה לי פה. נכון? לא. ירדנו יותר מדי חבר. הנה, איפה זה אתה מגזיק? כן, כאן. זה שקועה. מרגישה שזה נוטה ימינה. זאת לא מאמין? אוי, זאת כואב. זאת אשקה. השמועה כואבת? אתה יודע שזה כואב לה מאוד. זה לא שקועה. הנה איפה שהוא מגזיק. כן. הוא נראה לי. כן, תשאיר זה הפחד. אני מחפש, כן, לא... פה משהו שקורה. כן, אין פה. את חיי כנרת. זה כמו סאדומה הזו, זה כואב נעים. אני בחיפוש, לא ב... אני בחיפוש, לא בסאדומה הזו. חפש, חפש. אז מה, בזאת ששקיעה אנחנו שמים כוס? בטח. כן. זה יכול להיות שהיא שקעה לפני כבר הרבה שנים מאיזה אירוע של פחד? בטח. לא, אבל אני הרמתי לך אותה כבר פעם אחת מאמי. לא, רק בידה עם כוס. לא עם כוס, עם כל הגזרתי לך אותה. לא חייבים כוס, אפשר גם עם כאול. נכון. אני עם כאול סידרתי לך אותה. זה גם כואב. זה אחד מתחת. כן, אמרתי לך, זה טיפה. כאן יש עלייה, כאן יש יחידה, כאן יש עלייה. כאן יש... רגע, רגע, בעדינות, זה כואב לה. סליחה. תודי תראה, פה זה שקוע כאן כואב, נכון כנרת? כן, כן, קצת כן פה כואב? לא, פה זה ממש חוסר תחושה אפשר לגבות אבל יהיה לקר אני חושבת שכולנו סביבנו זה לקר, קר לך? נעים התנור נעים התנור נעים התנור, טוב, אז משאירים את התנור תראה, בוא פה זה בולט אתה לא צריך למשוך את האור אתה מושך את האור ואז נדמה לך שזה יותר למטה הולכים ככה הופ, פה מרגישים את השקע. מצאת? אני לא יכולה להיות שאני עומדת. כן, נכון, מצאת, זהו, כואב. כשאתה נוגע, אתה צריך להסתכל על הפנים של קרן. אז אתה תדע בדיוק. לא נכון, אתה צריך לראות אם פה מתכווץ. זה כואב. לא, ואם קרן על ידך, לא צריך להסתכל עלייך. מספיק להסתכל על קרן. עכשיו, דרך אגב, שימו לב, תוך כדי שאנחנו נגענו בהרבה אהבה ועדינות, הצוואר כבר קצת השתחרר ואפשר טיפה לנוריד. זה, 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 זה. ככה זה בסדר לך? כן. יופי. אוקיי, אז כמו שאמרנו, תכלס אפשר להחזיר את החוליה למקום עם צליל. אנחנו פשוט עכשיו לומדים לעשות את זה עם כוס. בטכניקה הקודמת. רגע, אבל אם תחזירי אותה למקום הכל יתיישר עד הזנב? לא.
להיות ישירה כל עד הזנף, החוליה הזאת ספציפית תחזור למקום. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו שמים שמן. עם שמן הרבה יותר קל למצוא איפה, מה לא במקום. הנה. כן, כנרת? כן. עכשיו, מה שחשוב, חשוב למצוא בדיוק את הזיז. ואז אנחנו ממקמים את הכוס בצורה כזאת שהאמצע של הכוס יישב בדיוק על הזיז. מחזיקים את הכוס. הזיז שהולך הצידה, את מתכוונת? הזיז שהולך הצידה? כן, החוליה שזזה מהמקום. אצלך כרגע זה חוליה שהיא שקועה. מחזיקים את הכוס ומתחילים לנפח. מנפחים על עמוד השדרה עד הסוף, כמה שזה ייקח. עוד? כואב, נכון? כן. כן. וואי, וואי, נשיקה של גמר. עכשיו שואלים את מטופל, האם את מרגישה שזה שואב בדיוק מהאמצע, בדיוק מעמוד השדרה? או שזה קצת יותר מדי מפה, או יותר מדי מפה? קצת יותר מדי מפה. כן. והפינה, כאילו, שמאלית למעלה. מפה, נכון. עכשיו, זה אני יודעת. אתם לא אמורות לדעת, אתם פשוט שואלות. עכשיו, אנחנו מזיזים עכשיו את הכוס למקום מאיפה שזה מושך. זה עניין של מילימטר. שימו לב, אני מחזיקה ככה עם היד, כן? קונטרה. ואז זה עניין של מילימטר. עכשיו זה מהאמצע. זה עדיין טיפה מרגיש לי מהשמאל. מרגיש יותר מדי משמאל? כן. אז את מזיזה לשם? כן. זהו. עכשיו באמצע? זה האמצע? זהו. למה ככה? זה כאילו ממש לא על הקו. זה לא על החוליה, זה זז מהחוליה. אבל מה? כן? זה זז מהחוליה, אבל מה? גוף יודע מאיזה נקודה צריך לשאוב שהחוליה תחזור למקום. אנחנו לא צריכים לשאוב את החוליה עצמה. אנחנו צריכים לשאוב מהמקום שהשחרור של המקום הזה יאפשר לחוליה לחזור למקום. עכשיו, ספרי מה את מרגישה. ספרי לי על הכאב. זה שורף. נכון. זה כאב מאוד חד בגבול של צריבה. ממש של שריפה. כאילו שהדליקו לך שם אש, נכון? והוא ממש על האמצע. לאט לאט הכאב הזה הולך ופוחת ונעלם. עכשיו, ברגע שהוא לגמרי נעלם ונשארת רק תחושה של קצת צריבה כמו גירוד על האור, אפשר להוריד את הכוס. יש עוצמה מקסימלית לוואקום, או שהמכשיר כבר מתוכנן לפני מקסימום? אתה פשוט לא יכול לשאוב יותר ממה שיש שם בפנים. אבל זה רק על החוליות. במקומות אחרים? על החוליות. עכשיו, ברגע שאנחנו שמים כוס בשביל הכזה, זה רק שאיבה אחד, כי אם אנחנו שואבים יותר מדי, הלחץ של הדפנות של הכוס על האור יחסום זרימת דם בווריד. אז אנחנו שואבים טיפה רק בשביל להתחיל את התהליך שאיבת הדם מהווריד. עכשיו יש תכלס שמים כוסות רוח על השרירים גם פה. על הזוקפים. אז גם אפשר לשים על האזור הזה. זה בזמן של דלקת ריאות למשל, שיעור קשה. בשביל להזרים דם, כי התפקיד של הכוס זה כמה שיותר להזרים דם. זו התפקיד היחידה של הכוס, אין משהו אחר. זה משנה איך שמים אותם? זה קשור לדלקת? לא, זה לא קשור לדלקת, זה גם עניין של להזרים דם, כי מה שקורה כאן, פה, במקום הזה, יש לנו וריד ועורק שעוטפים את העצם כמו לולאה כזאת.
וכשפה יש הסתיידות, כשפה יש גוש של השריר שהרבה זמן באופן, אז דם לא זורם פה, לא בבריד ולא באורק, וזה כאב מטורף. ולא משנה כמה אז... אומה או אמה והמחשות? המחשות, האומה והאמה יכולים לעזור, אבל אם צריך עכשיו דחוף, אז עושים את עם הכוס. תכלס, גבר עם ידיים חזקות יכול להסתדר גם בלי כוס, הוא יכול לעשות פשוט ככה עם האצבעות האלו, עם ה... נקרא העצמות פה, יכול לעשות כזה דבר, ככה, וכואב בטירוף, ככה. אז זה בערך אותו דבר, או פשוט עיסוי מאוד עמוק, זה בערך אותו דבר. גואשה אפשר לעשות. עכשיו, מי שלא רוצה לשבור את האצבעות, פשוט לוקח כוס ועושה עם הכוס. זה כואב. אני... כן. אתה רוצה, אז מה היא מסבירה? מה, מה? מה היא מסבירה? לא הייתי פה רגע. אתם יודעים למה היא נרדמת? אני לא נרדמת, אני נשאבת כולי לתוך הכוס. אה, מסכנה. כאילו, זה שואב לי את השרעפת מקדימה. נכון. תראו איזה עניינים קורים פה. נכון. אנחנו ממש חיים בתוך הכוס. נכון. אבל עכשיו הכאב השתנה, נכון? כן. הוא הפך להיות כמו מחט חדה באמצע הכוס. לא, אני לא מרגישה מחט. זה כאילו קצת עוצר את הנשימה, יכול להיות? תרפי את הגוף. פשוט תרפי לגמרי. נכון, יופי. לא שמענו שרחף הגיע, נכון? לא שמענו ש... רחף הגיע. מה שלמה? עכשיו אני מרגישה קצת כמו מחה, כמו תחילה. נכון. אני עשיתי טוב.